החופשות של הילדים ומתאימים אותן לאפשרויות של ההורים העובדים. עכשיו על החלק השני של הפרויקט שלנו, על כמויות המזון העצומות שנזרקות לפח בגלל שהתוקף שלהן פג. הערב אנחנו מביאים הצצה על מאחורי הקלעים, הצצה שחושפת את ממדי הבזבוז, ונגלה איך בעולם כבר מצאו פתרונות חסכניים יותר. הכתבה של ליה ברבוביץ'. המדפים בסופרים עמוסים בכל טוב. מוצרי חלב, דגים, בשר, קטניות, חטיפים ומשקאות, לחמים עם ניחוחות, מעוררי תיאבון. מחלקת הירקות והפירות עמוסה, והכל טרי טרי. אבל מה קורה בחצר האחורית של רשתות המזון? בשטח המוגדר אסור למאכל אדם, אליו רק עובדים מורשים להיכנס. לא חרם. חרם. אבל אין מה לעשות. זה אוהד אוכסן. כאן בכל יום מושמדים מוצרי מזון שרובם טובים למאכל. יוסי ממחלקת הירקות מכיר את הנוהל. כמה ירקות שלום על ישראל. הרבה? הרבה. קרטון צהוב, קרטון אדום, קרטון מלפון, העקומים, הלא יפים. כאן זה סחורה טובה, זה סחורה שהיא נולדת לבישול. היא מדהימה. זה לא מבאס אותך להשמיד דבר כזה? כואב הלב. אין מה לעשות עם זה. איך אתה אומר לי שאין מה לעשות? אתה לא יכול לקחת את זה הביתה לעשות... אני יכול לקחת את זה ולעשות מזה אחלה סלט. מבחינת הנועל, אסור, עושים השמדה. כל היום? פקסים, אוכל, עוד מיד, דברי חלב יהיה, דברי חלב. מה איתם? זה השמדות. הכל השמדות? כן. אפשר לקחת אותם? לא, אנחנו נעשות לקחת. המפרשים האלה הם נבנו במיוחד כדי למנוע מאנשים לא להגיע לשם. יש מקומות שאין את המפרשים, הם סופרים יותר קטנים, ואז הם שופכים איזו אקונומיקה כדי שאנשים לא יוכלו לגשת. שם בדוי, עובדת ברשת שיווק גדולה. כמו חבריה, מסתכרת שכר נמוך. היא לא יכולה להרשות לעצמה לאבד את מקום העבודה, אבל לא מסוגלת להשלים עם כמויות המזון העצומות שהיא בעצמה נאלצת לזרוק לפח. מה יש בפרסק שקצת רך? למה צריכים לשפוך איזה אקונומיקה? בעוגיות, בלחם, מוסרי חלב. ההוראה היא לזרוק איזה בצורה אלימה כדי שהאריזה היא תשבר. שזה יפוצץ. אם את נגיד רואה מוצר כזה, הם לא הסכימו לך לאכול את זה? לא, עשו, זה נחשב גניבה. זה נחשב גניבה? כן. ואז יכולים לפטר אותי בשביל זה. מה זה, לזבל? כן. אפשר לעשות מזה הרבה דברים, אבל... היום דוחבנים זה עולה משהו כמו 100 שקל לקילו, אבל אנשים לא קונים. איזה מנהל אמר לי משהו מאוד ציני, שכל הוריד את המחיר. מחשבים את זה עם זריקה של 50%. ראיתי עכשיו שיש שם מלא חסות ולחם בפח. אני יכולה לקחת, אבל מי לא יכול לתת לך או לשמור לך בצד? די אסור. די הדבר כזה נקרא נפתח פיתורים אחר במוקר. טוענים שאם למשל אוכלים דברים נגיד חצי מחיר או משהו כזה, אז אנשים יתרגלו לקנות דברים יותר בזול ולא יקחו מה שקלה בגב. ולמה לא לשים את זה בחוץ שיקחו? לא, אם את עשי מבחוץ, קודם כל, את תרגילי את כל השכונה, למה לך להיה פה? כמו שוק סיטונאי, מגעיל. לא יכולה. בדחסנים ובפחים של המרקולים מושמדת רק חלק קטן מהסחורה. מוצרים פגומים וכאלה שתוקפם עומד לפוג נאספים במקררים וארגזים יהודיים להחזרה לספקי המזון לצורך השמדות או זיכויים. כל זה חזרות? כל המוצרים פסולי השיווק מסיבות כאלה ואחרות מורידים אותם מעמדה ושמים את זה לפי החברות בארגזים שלהם. כן, הרשתות לא מפסידות מהאוכל שנזרק. יש להן הסכמים שמזכים אותם מראש או בדיעבד על הפחת מזון שנזרק. תסתכל פה על אוראו. תוקף עד נובמבר 2021. התוקף טוב. קרנצ'י. כן, אחלה. אתה חושב שעסקית פשוט תקועה? כן, זה ממש טיפה קרוע. פסטה עם תוקף טוב. הכל נראה טוב. זורקים לפח, אה? אבל זה כסף לחוזר ל... מחזירים לכם כסף, כאילו. כן.
על פי נתונים של לקט ישראל, שליש מהמזון בישראל הוא מזון מבוזבז, שנזרק או עבד בדרך אלינו. 2.5 טונות של מזון, בעלות כוללת של כמעט 20.5 מיליארד שקלים. יותר מ8 מיליארד שקלים מבוזבזים אצלנו בבית. מתוך כל המזון הזה, היינו יכולים להציל חצי. בסופו של דבר אנחנו מדברים על 7.1 מיליארד שווי מזון בר הצלה שהולך מדי שנה לפח, 3.6 מיליארד מכל הדבר הזה, רק מהסופרים, מרשתות השיווק. ההשמדות וההחזרות נובעות גם משיקולים כלכליים וגם מדרישות משרד הבריאות. על פי החוק, מכירת מוצר שפג תוקפו היא עבירה פלילית שדינה עד שנת מאסר. אלן. מה קורה? איזה כיף שהצטרפת לאיסוף היום. זה מה שאספתי עוד לפני שהגעתי אליכם. מזה הייתי עושה ריבה. אתי דון קישוט של הירקות והפירות. היא לא מהססת לנגוס גם בפרי קצת רקוב, שגורלו היה להגיע לגן עדן של הפירות הזרוקים. ים. רגע, גם, אני, גם זה רקוב וגם אנחנו אוכלות ביחד? לא, זה אני, לא רקוב! אני עדיין לא שם, אתי, רגע. היי! כאן למעלה כרגיל? זה כל יום הסדרן שלי מסדר את הספורה של הבאסה שמגיעה חדשה, וכל מה שכביכול ישן הוא מוציא. זה נגיד לחם שנשאר לו עוד 3 ימים. עכשיו okay. אנשים שבאים רוצים לקנות לחם דעת שנשאר לו עוד שבוע, עוד שבוע וחצי, שתבואי למאכל, תרם לזרוק. לפני שאתי הייתה, מה הייתם עושים עם הירקות? זורקים לפח. לא נגיד ללקוחות לקחת סחורה של... מעדיפים שהם יקנו מהבאסטה. ישראלים פשוט לא קונים ירקות מכוערים. חלק מהסחורה מושמדת כבר אצל החקלאים. בבית אנחנו זורקים 25% מהירקות והפירות. אבל לא רק סופרים ירקנים או בעלי מקולות, זורקים ומשמידים מזון. גם אולמות אירועים, בצהל ומסעדות. מה עושים מסעדות? מה זה אוכל ש... אוכל. שנשאר בסוף היום. אוכל מבושל. היי ליאן, יש משהו בשבילי? יש, כן. אוכל שנעשה כל יום, וכואב לי לזרוק. אוכל. מסור לנו לשמור אוכל גם כאילו מבחינת משרד הבריאות, גם מבחינת הטריות. אתה פה קוסקוס ויעקוד, אתה צריך לזרוק את זה אחרי יום? כן. כל עדפי האוכל שנשארים במסעדה בסוף יום, מגיעים לכאן. זה פשוט... כאב לב. כמויות של אוכל. כמויות של אוכל מצוין, שדקה קודם נמכר במחיר מלא. אתי מצילה רק טיפה בים המזון הזרוק, ומעבירה אותו לעמותות ולנזקקים. לאחרונה נחקק חוק שפותר רק עמותות רשומות מאחריות פלילית במקרה שנתרם מזון מקולקל. אבל גם אם נאכיל את כל הרעבים בארץ, נציל רק 20% מהמזון האבוד. כולנו היינו יכולים להרוויח. שלום. היי, קרין. אהלן, וואו, מה הבאת פה? אז ככה, הבאתי ניצולי השמדה למיניהם. הבאתי נוט, הבאתי דברים. שלומית מקריית אונו הפכה את הצלת המזון לדרך חיים. היא הקצתה את החנייה הפרטית שלה לטובת מקרר חברתי. אהבתי את השם. אותו מקרר בגישה כל כך שונה. אנחנו החלטנו להקים מקרר קהילתי שהמטרה שלו הוא חלק מפרויקט גדול ארצי שנקרא המקרר, The Fridge, אבל המקרר שלנו הוא עם גישה שונה. בעצם המטרה שלו היא לא לעזור לנזקקים. פה הרעיון הוא קיימות לגמרי, קיימות ושיתוף. המקרר הזה בא להעביר מסר שאנחנו כולנו צריכים להציל אוכל. בגטים מכל מיני סוגים. זה טרים, ממתי זה? באמת, כל בערב. סחורה מצוינת. אם לא היית אוסף את זה לאן? זורקים, זורקים. לפח? לפח, 10 שקים כאלה כל יום. זה נקטרינות שקיבלנו הבוקר. בחינם? בחינם. קצת עמוס היום, אז נשים חלק. כלומית נוקטת בגישה די נועזת לעד כמה עדיף להשתמש אחרי. יופלה זה עד חודש מרץ, 3 חודשים אחרי. מעולה. אז גם אם הביס הזה לא ממש מעורר תיאבון, זה אולי ישכנע אתכם יותר. הצעות המזון שלנו הם 100 שקלים בודדות בחודש, כולל טואלטיקה אפילו, באמת. אנחנו מוצאים אולי 300-400 שקל בחודש. ואת המשפחה עם כמה? המשפחה של 7 נפשות. אז ליצרנים זה משתלם שלא נבין מה זה פג תוקף ושאנחנו לא חייבים לזרוק ויכולים לאכול. אבל המודעות החברתית מתחילה לחלחל. מה יש לך את המוצר הזה, שהוא בתוקף עוד יומיים? בשטראוס החלו בפיילוט עם רשת יוחננוף להצלת מוצרי מזון שהיו אמורים ללכת להשמדה. יש מילקי שלפעמים הלקוחות או המכסה שלו נופל, אז אין לי מה לעשות את זה, נכון.
ואז חבל לזרוק את זה לחזרות, כי הוא בתוקף, יש לו מלא תוקף. עד לפני כמה חודשים היינו זורקים את זה. אוספים, שמים את זה בחזרות, ואז זה הולך להשמדות. לדוגמה, יש לך את המארז הזה, הוא מארז תקין לגמרי, בתוקף. אבל הוא קרוע. הסדרנים אוספים את מוצרי המזון היבשים ומוצרי החלב שתוקפם עומד לפוג ומעבירים אותם עוד באותו יום לתרומות למשפחות. כך הם מצליחים להציל 40% מהמזון. העלות העיקרית שלנו כעסק הוא תפעול. תארי לעצמך שאת מביאה סחורה עד לפה, קולטת את זה למחסנים, ואחר כך עושה את אותו מהלך אחורה. זה עלות כפולה. בישראל עדיין אין רגולציה ואין למעשה אינסנטיב, או שלילי או חיובי. ולמעשה כלכלית זה לא בהכרח משתלם, ולכן זה רק עניין של מודעות חברתית. ומה קורה בעולם? בחמש השנים האחרונות, בארצות הברית, באירופה ובאוסטרליה, הגדירו יעד צמצום אובדן המזון ב-50% עד 2030. בצרפתית זה פרוס לתמור. כמה אוכל בישראל אנחנו זורקים. בצרפת זה לא ככה, נכון? בצרפת אסור לזרוק. לא, זה בושה. צרפת הפכה למדינה הראשונה בעולם האוסרת על סופרמרקטים לזרוק או להרוס אוכל שלא נמכר, וחייבה אותם לתרום אותו לעמותות ולבנקי מזון. באיטליה החליטו במקום לתת כנסות לעודד את הקמעונאים לתרום מזון. בריטניה הצליחה לצמצם את זריקת המזון ב-21% בתוך 5 שנים. דנמרק היא המדינה המובילה בעולם בנושא. בתוך 5 שנים, בזבוז המזון במדינה קוצץ ברבע. עכשיו נלך לבחון את מיזם וויפוד, מיזם שמובילה אותו הכנסייה הדנית. ארנון גר בדנמרק 4 שנים. את המזון הוא קונה ברשת וויפוד, שמוכרת מזון שפג תוקפו, או מזון באריזות גומות. יש לנו משקאות, יש לנו בירות, יש ון של אגוזים, שקדים, במחיר ממש ממש זול. חית בירה בארבעה כתרים שהם 2 שקלים, מחיר ממש ממש שקשה להתווכח איתו. פה בהמשך יש לנו לחמים וכל מיני מאפים. לחמים פה אגב הם יתמול, אבל ברוב המקרים מדובר במיני בגטים ולחמים כאלה שיום אחד לא כל כך עושה להם יותר מדי. ממש מגוון רחב של מוצרים. אם אנחנו מוכנים לקנות דברים שאולי נראים קצת פחות טוב, אולי הולך לפוג התוקף שלהם, אבל החיסכון פה הוא גדול והוא משמעותי. והוא לא רק קונה בסופר שמוכר פגי תוקף. בערב הוא מזמין ארוחות דרך אפליקציה שמוכרת את האוכל שנשאר בסוף היום במסעדות. זה אוכל שהיה נזרק אחרת, ב-15 שקלים קיבלנו מבחר, האמת בכלל לא רע, שמאפים טריים, יש לנו גם קרם, יש לנו מאפים מתוקים. יש גם פתרונות טכנולוגיים, למשל זו אפליקציה של בינה מלאכותית שמסייעת לשפים לנהל את עודפי המזון. The computer snaps a photo to identify the food and weighs it to determine how much is being thrown out, putting it in dollar terms. And you get a report the following morning that you can analyze to adjust your business accordingly. What if groceries could be priced based on how fresh they were? וכמו שיש סוף עונה באופנה, סטארט-אפ ישראלי מציע פתרון של תמחור דינמי גם למזון. הרעיון של וייסלס הוא רעיון מאוד מאוד בסיסי. אין שום סיבה שאת או כל צרכן אחר ישלם אותו מחיר על מוצר שפג עוד, נניח, יומיים או 6 ימים. בכך אנחנו גורמים לצרכן להרים מוצר יותר ישן מהמדף, ואנחנו מצמצמים את הבזבוז. המערכת הזאת מותקנים בהולנד, מותקנים בגרמניה. נתחיל בקרוב גם באמירויות, שזה חדשות טובות. כלומר, בישראל זה לא קורה. אז בארץ יש החזרות. אז זה לא משתלם כלכלית. זה לא משתלם כלכלית, ובמדינות שאנחנו עובדים יש פחות החזרות אם בכלל. ובארץ, אמנם יש מקולות, ירקנים ומאפיות קטנות שמוכרות בזול מוצרים שעומדים לפוג. בשופרסל, למשל, יש פינת מבצעים למוצרים פגומים או כאלו שתוקפה עומד לפוג. אבל אלו יוזמות קטנות ומקומיות. בדיוק, לפני שיצאנו, אמר לי, תזרקי, זה גם ככה פג תוקף, אנחנו נקנה חדש. מה נגיד זרקתם? איזה מוצרים? בשר? זרקנו במקרה קפואים, אז זה היה בשר, המבורגרים. כן, קצת. מה זה שוקו בננה? השוקו האלו של יטבטה. שוקוים? כן, גם. בארגון TNS מנסים לקדם את רעיון התמחור הדינמי. בסקר צרכנים ענו יותר מ-80% מהישראלים היו קונים מאכל שתוקפו קצר בהנחה. אחוז דומה יעדיף לקנות בסופרים שיציעו אפשרות לקנות מוצרים בעלי תוקף קצר במחיר מוזל. ישראלים גם מבקשים גמישות בגודל האריזות ובמבצעים, למשל לקנות מבצעי אחד ועוד אחד בשני סבבי קניות. זה אגב יכול דווקא להגביר את המחויבות לסופר מסוים וגם למנוע בזבוז. אנחנו
נמצאים, שגורם לך לקנות 6-10 לצורך העניין, ואז נשאר עבר התאריך, כמו בשוקוי. אז אתה מגלה שאתה יורד לקנייה, אז זרקת סתם דוגמה. פה 20, בבשר 20. הקמפיין שלנו והעצומה שפתחנו אותה, שקוראים לה דורשים תמחור דינמי, באה להגיד, תנו לנו למכור את המוצרים ויותר זו לקראת מועד התפוגה, תנו לנו אותם פה, במדף הרגיל שלנו, שאנחנו נוכל לראות את זה, ובכל הסופרים בישראל, לא יוזמה מקומית במקום אחד ובאיזשהו סופר, אלא בכולם ועל כל המוצרים. זה תקוע בזה שהלכנו ל-12 סופרים במדינת ישראל, למיטב הסופרים, וכולם אמרו לנו לא. למה? כי את ואני כצרכניות לא יודעות את זה, שהיינו יכולים לקנות את היוגורט הזה במחיר יותר מוזל. הרגולטור לא עושה היום כלום בעניין, ולכן אין לחץ מלמעלה, אין לחץ מלמטה של צרכנים, אז הם יכולים לבוא ולהסתיר, להכחיש ולזרוק. ליצרנים משתלם שלא נבין את התאריך, נזרוק ונקנה מחדש. לרשתות זה לא כואב בכיס. הרשויות כרגיל מעבירות את תפוח האדמה הלא טרי הזה ביניהן, ואנחנו מעמיסים וזורקים. אז כדאי להתחיל להתעורר, לא להסתכל רק על התאריך, אלא גם להריח, לקנות במקומות שמציעים מחיר זול, מזונות ותיקים על המדף, ולדרוש שהמדינה תתערב. בינתיים בכל העולם נזרקים בכל שנה 1.5 מיליארד טונות של מזון, וזהו הג'אנק פוד האמיתי, מזון שהופך לזבל. בהמשך לפרויקט פג תוקף שלנו, עכשיו בטיפ 12 ב-N12, ליה ברמוביץ' עם עוד דברים שאפשר לעשות עם האוכל רגע לפני שמשליחים אותו לפח. אם חשבתם שחם, אז הולך להיות הרבה יותר חם. פרסומת 1:40 שניות, והתחזית המלאה מיד. החדשות, רק בערוץ 12.